שלי? כן. כיף כזה. יו, אני במיוט, איזה טיל כזה אני. מה, מה? לא הבנתי למה לא הקשבת לי, רואי, אני גם מדבר, אתה לא עונה. כן, סתם אני אגור סגל. רציתי להגיד לך שתצא עליהם, כשיצאתי עליהם שם. לא הבנתי למה אתה לא בא איתי. באתי איתך. תרגי אותה. וואלה פאקינג, אני בחיים לא ראיתי דבר כזה. אני בחיים לא ראיתי דבר כזה. מה זה? הוא עלה רמה ושרד לזכות זה? איך שהבזיק שלי נשלח, הוא עלה רמה. תצלם את זה גיא, תצלם את זה.